קסם רוח רפאים. כוח מסתורי שמנקיד רוח רפאים הוא הכוח שהופך את הניסוי הזה לכישוף אמיתי. כל מה שצריך זה לחשף בלון, כלומר לשפשף בלון במשהו שעשוי מצמר, לייצר קצת חשמל סטטי ולקבל שלט רחוק שיעיר את רוח רפאים ויגרום לה לרקוע. אתם יכולים לנסות להזיז עם הבלון גם חפצים אחרים, נערות, פחיות ריקות, קשיות, רהיטים ואולי אפילו כמה חתולים. בואו ננסה. מפרידים בין שכבות המפית ומשתמשים בשכבה אחת בלבד. גוזרים את המפית בצורת רוח רפאים באורך כ-15 סנטימטר ומקשקים. מדביקים את החלק התחתון של המפית לשולחן בעזרת נייר דבק כדי שלא תעוף. משפשפים את הבלון בצמר, מקרבים את הבלון לרוח רפאים ומרקידים אותה. הניסוי עובד הכי טוב כאשר האוויר יבש, מפני שלאוויר יבש, בדיוק כמו לבלון ולצמר, יש יכולת בידוד גבוהה. הבידוד גורם לכך שהמטען החשמלי מצטבר על החומר ולא גורם, לא זורם ממנו הלאה. איך זה קרה? המפית נמשכת לבלון בגלל תופעה שנקראת חשמל סטטי. חשמל סטטי הוא מטען חשמלי. הוא נקרא סטטי מפני שהוא קבוע ולא זורם לשום מקום. חשמל סטטי נוצר על פני חומרים שלא מוליכים חשמל, כמו למשל גומי של בלון. בניסוי שלנו, הצמר עוזר ליצור את החשמל הסטטי. שפשוף הצמר בבלון מעביר מטענים חשמליים מהצמר לבלון וגורם לכך שפני השטח של הבלון נטענים בחשמל סטטי. כשמקרבים את הבלון טעון למפית קורה משהו מופלא. המטענים החשמליים שעברו מהצמר לבלון מושכים את המפית אל הבלון בחוטים בלתי נראים. איפה רואים את זה בעולם? לפעמים ביום חמסין יוצאים מהאוטו, נוגעים בדלת ומקבלים פתאום איזו מכת חשמל קטנה. היא גם מלווה בצליל מוזר ולפעמים אפילו בניצוץ שאפשר ממש לראות. הסיבה לכך שכאשר אתם יושבים על המושב המרופד, קורה לכם מה שקרה לבלון עם הצמר. השפשוף והחיכוך יוצרים חשמל סטטי, וכשנוגעים בדלת, החשמל הסטטי מתפרק בבת אחת. זה גורם לכאב קל ולניצוץ. זה לא נורא וגם לא מסוכן, אבל קצת מפתיע ואולי גם לא נעים. איך אפשר להימנע מזה? אפשר למרוח קרמים וללון נעליים מיוחדות מבודדות, אבל עדיף פשוט לצחוק מזה.